יאללה, מדרג ערים בישראל. בני ברק. תקשיבו, אני פחות מתחבר לבני ברק, אני לא אוהב אותה. אז אני אשים את בני ברק ב8. באר שבע. אני לא בטוח כל כך מה יש לעשות בבאר שבע, אבל אני אשים אותה 7 כי בטוח יבוא פה יותר גרוע. רעננה. לא הייתי, אבל נשים אותה 6. אשדוד, אני חולה על אשדוד. שני. אני אשים 5 כי אני מפחד. 9. רחובות, מקום ראשון, לדעתי. חיפה, שלישי. ירושלים, 4. אשקלון, דווקא היא ממש סבבה. הייתי צריך לשים את יוקנעם ב10. לא משנה.